שוב פעם אני... אוקיי. זה בעצם... בואי פרשה. 3. אוקיי. אני אמרתי לכם. יש פה קרישה. המזכרה כפי שאמרתי לכם. פשוט אני הולכת אותה לים. תסתכלו כזה. זה היה כזה. כזה ככה. לכם את המפורשת. דקה עם עוד אחרונה מציעה. לכם מאוד. בסוף אתם מתקשרים אלייך. תסתכלו, תאונם. שלמים ושני חוזרת נגיד זה. כן, הגבתי. קיצור, אני רוצה לקנות אותו גם עם מלא חומר עלויים, כאילו אם מישהו שזה עם הרבה חומר אז לא לקנות, כאילו אם לא חומר כמובן. ואז לחס לרעש רקע.